אני רוצה להראות דוגמה קטנה של מה שעשיתי עד עכשיו. אנחנו כרגע בתוך האקליפס, אני יכול להראות את זה גם בדפדפן, אבל פה פשוט יותר נוח לי באקליפס. אז מה שעושים זה דבר כזה, זה המסך הראשי, יש לי פה כפתור About, Help, Contact, זה יצירת קשר עם המנהל האתר, מכניסים שם, תוכן, send, זה נשלח לבסיס נתונים שלנו, אפשר אחרי זה לראות את זה, מנהל האתר יכול לראות את זה, לקבל מייל על זה. Show coupon by ID, show all coupon. show all coupon יציג לי את כל הקופונים הקיימים. פה אפשר לציין את לתת נקודת ציון שלי, נקודת ציון במפה, ואני אקבל את הקופונים הכי קרובים אליי. וכמובן, התחברות לאתר. התחברות לאתר על מנת לערוך את הקופונים. עכשיו, כרגע, יש לי ניהול עסקים, ניהול קופונים, מבצעים חמים, אם הקופון משתתף באיזשהו מבצע, ומיקומים. Handle password זה להוסיף סיסמה למנהל. בוא נגיד handle business, כרגע show all business, הכל ריק, אין שום דבר. אנחנו נוסיף עסק חדש, נקרא לו, סתם דוגמה, אסף. שאר הפרטים הם פחות רלוונטיים, זה חטפי, כתובת, how to contact, זאת אומרת מי איש קשר שאפשר ליצור איתו קשר, וcomment. send, יופי, יש לי עסק חדש. show all business, הנה יש לי עסק חדש, בלי יותר מדי פרטים. עכשיו, ניצור קופון על בסיס העסק הזה, handle coupon, add coupon. דבר ראשון, הוא מושך את רשימת העסקים, מכיוון שיש לי רק אסף, אז רק אסף. עכשיו, כמה זמן הקופון יהיה אורך החיים שלו? זה בימים, 7, 14, 28, בוא נגיד 60 יום. סבבה, אם הוא משתתף במבצע חם, כרגע יש לי שתי מבצעים חמים שהוא יכול להשתתף, בוא נגיד 1 פלוס 1. קופונים, בוא נקרא לזה my first. טייטל, ניתן לזה כותרת, קור בסוגם רשום show to user, זה מה שהמשתמש יראה במסך הראשי. אז בואו נעשה show to user, נקרא לו רמת הגולן. פה ניתן short content, זאת אומרת כמה שורות קצרות שיסבירו את זה. אז בואו נגיד שם דוגמה, בלה בלה, בואו ניתן איזה אחלה. ופה זה כל התוכן בגדול. זאת אומרת, אנחנו נגיד very nice place. ויכול להיות פה ממש כל המלל הגדול על אותו קופון. אוקיי, price זה הכי חשוב, זה המחיר של הקופון. נוסיף. send to database. נוצר לי קופון. אם אני רוצה לראות אותו, נעשה show all coupon, אנחנו נראה שיש לנו אותו כרגע. כרגע אם אני רוצה להוסיף עוד דיל, להוסיף מבצעים חמים, זה כרגע לא רלוונטי. head location, אני רוצה עכשיו להוסיף מיקום לקופון שנמצאים, אז הוא מושך את כל הקופונים, הוא מציג לי את מה קיים. קיים my first, אני אבחור איפה הוא נמצא. אני בחרתי שנמצא במרכז, בעיר לוד, נגיד סתם עיר. ציון מיקום, נעשה סתם מיקום. אוקיי, אז כרגע נוצר לי עסק, נוצר לי קופון, נוצר לי מיקומים לאותו קופון. אז כרגע בעצם אפשר לחזור למסך הראשי. לצורך ההדגמה, ובגלל שיש לי איזושהי בעיה קטנה, אני צריך לסגור את הדפדפן. מכיוון שהאדמין עשה את הפעולות, אני חייב לסגור את הדפדפן ולפתוח אותו מחדש, על מנת לראות את השינויים שחלו. קודם, בהתחלה היה לי בסיס נתונים ריק, כרגע יש בפנים משהו, נעשה שורט קופון, עכשיו אני רואה אותו. אני רואה פה את הקופון שורט קונטנט, זאת אומרת, אני רואה את הגרסה המקוצרת, ואז אם המשתמש הרגיל רוצה לראות יותר מידע על הקופון הזה, אז הוא עושה מור. הוא רואה פה עכשיו את הכותרת, הוא רואה את כל התוכן בעצם של הקופון עצמו, התוכן המלא והמחיר. נניח הוא רוצה לקנות, הוא עושה את השופינג קארט, הוא כרגע הוסיף את זה לסל קניות, רואים קוונטיטי 1. נניח הוא רוצה את אותו קופון פעמיים, אז הוא רואה אותו פעמיים עכשיו. נניח הוא סיים לקנות, הוא רוצה צ'ק אאוט, הוא יכול לעשות אותו דבר גם לגבי קופונים אחרים, פשוט להוסיף אותם, להתווסף פה עוד שורות. בסוף הוא עושה צ'קאוט, הוא רואה את הטוטל, מכניס מספר וסאבמיט קווירי.
ואז מה שקורה, במקום הדף הזה בעצם, מה שיהיה זה הפניה, זה יהיה פה בתוך האתר API של PayPal ומאסטרקארד, ואז יהיה אפשר לעשות הרכישה עם כרטיס אשראי דרך האתר עצמו. זהו.